שלום לכולם, הריקוד הבא נקרא אני מודה, במקור השיר נקרא מודה אני לפניך, מאחר וכבר יש ריקוד כזה, שינינו את השם לאני מודה, הזמר הוא רון שובל, ואנחנו מתחילים ברגל ימין הצידה. פתח, סקל, צעדה תימנית עם ציר, ושלושה צעדים בשמאל, ועוד תימנית ברגל ימין, כתף שמאל המרכז. פתיחה, סיכול, צעדה תימנית בשמאל, סיבוב החוצה, ועוד שלושה צעדים על הקו. מכאן אנחנו הולכים באלכסונים, על הקו בימין, על הקו בשמאל, עלייה למרכז לאט, צעדה תימנית בימין, ובשמאל אלכסון החוצה, בימין אלכסון על הקו, עלייה בשמאל, וצעדה תימנית במקום, and from the beginning, open cross, Yemenite, three steps on the line, and Yemenite. We go in, open, cross, Yemenite, turn right to three, and walk. Now diagonally on the line. Right, two, three. Left, two, three. Slow to the center. Back, Yemenite. Left, right, left. Right, left, right. Left and hot. Yemenite. Now the chorus. הפזמון. צעדה תימנית בימין. משקל, משקל. סיבוב לתוך המעגל. שלושה צעדים. עלייה על ימין וחוזרים. אחורה. שני צעדים. וצ'אצ'ה. סיבוב לשמאל. משקל וסגירה. סיבוב לימין, שלושה צעדים, עלייה על הקו, ברגל שמאל חוזרים. שמאלה אותו דבר, עולים מרמים יד ימין, צעדה וציר. ועל הקו, ונעלה, נכנסים שלושה עם פנייה ויוצאים. And repeat, Yemenite with right, sway to the center. Turn three steps, go up on right, slow, slow. Cha-cha, turn left three steps, sway and close. Now we turn to the right, go up on left. To the left, go up on right. Yemenite right. And on the line, we go in and half turn and out. And the end of the dance, just slowly raise your hands. Thank you. Toda rabah. מודה אני לפניך אלוהים בטורי השריון לחילות התכנים שבתוך ים עופרת שמרו בגבולי על פיסת אדמה שכולה היא שלי מודה אני לפניך אלוהים לשורות הרגלים באבק משעולים על רבים וטובים מליזים ועזים ההולכים בדרכים מול מטר פגזים מודה אני לפניך אלוהים מודה אני מודה אני לפניך אלוהים לחילות הנונמן ולכל הטייסים על שחר כחול שמעל לראשי על כיפה של שמיים שהיא רק שלי מודה אני לפניך לכל החילות ולכל הנערים נזמר בתודה נתפלל ברעדה אנא שמור על גורי עריות יהודה מודה אני לפניך אלוהים מודה אני לכל מודה אני לפניך אלוהים
השמיים.